מעשי השליחים פרק י' פסוקים 1-19. ובאותה תקופה הושיט הורדוס המלך את ידיו להרג כמה מהכנסייה. והוא הרג את יעקב אחי יוחנן בחרב. וכיוון שראה שזה מוצא חן בעיני היהודים, המשיך לתפוס גם את פטרוס. אז היו ימי המצות. וכאשר תפס אותו, הכניס אותו לכלא ומסר אותו ל4/4 של חיילים כדי לשמור עליו, מתוך כוונה להביאו אל העם לאחר חג הפסחא. לכן פטרוס נשמר בכלא, אך הכנסייה התפללה ללא הרף לאלוהים עבורו. וכאשר הורדוס רצה להוציאו, באותו לילה ישן פטרוס בין שני חיילים כבולים בשתי שלשלאות, והשומרים שלפני הדלת שמרו על בית הכלא. והנה מלאך בא אליו, ואור זרח בבית הכלא. והוא היכה את פטרוס בצד, הקים אותו ואמר, קום מהר. ושלשלאותיו נפלו מידיו. והמלאך אמר לו, חגור את עצמך ונעל את סנדליך. וכך עשה. ויאמר אליו, השלך את בגדיך סביבך ולך אחרי. ויצא והלך אחריו. ולא ידע כי אמת היא אשר נעשה על ידי המלאך, אלא חשב כי ראה חזון. ויעברו את המשמרת הראשונה והשנייה, ויבואו אל שער הברזל המוביל אל העיר, אשר נפתח להם מרצונו. ויצאו ועברו דרך רחוב אחד. ומיד עזב אותו המלאך. ויחזר פטרוס לעצמו ויאמר, עתה ידעתי בוודאות כי שלח את מלאכו ויציל אותי מיד הורדוס ומכל ציפיות עם היהודים. ויהי בהרהור הדבר, ויבא אל בית מרים אמו של יוחנן, אשר שמו מרקוס, שם התאספו רבים והתפללו. ויהי כאשר פטרוס דפק על דלת השער, ניגשה נערה אחת להקשיב, רודה שמה. ויהי כי ידעה את קולו של פטרוס, ולא פתחה את השער משמחה, אלא רצה פנימה וסיפרה כי פטרוס עומד לפני השער. ויאמרו לה, את משוגעת. אך היא התעקשה שוב ושוב שכך הדבר. אחר כך אמרו, זה המלאך שלו. אך פטרוס המשיך לדפוק, וכשפתחו את הדלת ויראוהו, נדהמו. אך הוא סימן להם בידו לשתוק, וסיפר להם כיצד הוציאו האדון מן הכלא. ויאמר, לכו והראו זאת ליעקב ולאחים. והוא הלך למקום אחר. וכאשר הגיע היום, הייתה מהומה לא קטנה בקרב החיילים מה עלה בגורלו של פטרוס. וכאשר חיפש אותו הורדוס ולא מצאו, חקר את השומרים וציווה להמיתם. והוא ירד מיהודה לקיסריה וישב שם. מה עלה בגורלו של פטרוס? דרשה שנשא קוף. ספרג'ון, תאריך לא ידוע, המבוססת על מעשי השליחים פרק 12 ופסוק 18. וכאשר הגיע היום, הייתה מהומה לא קטנה בקרב החיילים מה עלה בגורלו של פטרוס. אנו יכולים להבין היטב שתהיה התרגשות גדולה. זה היה הדבר הכי לא סביר בעולם שפטרוס יימלט ממעצר. בתוך הצינוק הפנימי ביותר, כבול היטב, תחת פיקוח של שומר כפול, ללא חברים חזקים בחוץ שינסו להציל אותו. זה היה נפלא שבבוקר הציפור עפה. דלתות הכלא היו סגורות והשומרים במקומותיהם, אבל פטרוס, איפה הוא היה? אנחנו לא מתפלאים שלא הייתה מהומה קטנה בקרב החיילים, מה עלה בגורלו של פטרוס. נשתמש בסיפור המרשים הזה כדוגמה. מה אם נהפוך אותו לאלגוריה? החוטא, כבול היטב בחטאו, משתחרר בחסדי האל, מוציא אותו מכלאו הרוחני לרחובות ירושלים החדשה. ואז יש מהומה לא קטנה בקרב חבריו הוותיקים. מה עלה בגורלו? שאלות רבות נשאלות, וניתנות תשובות מוזרות רבות. הם לא יכולים להבין זאת. העולם הבלתי ראוי לראות זאת כמוזר. הוא מעריץ מאוד, אך שונא את השינוי.
התודעה הגשמית לא יכולה להבין את ההמרה. אין מהומה קטנה. מה עלה בגורלו של פטרוס? ראשית נתעכב מעט על בריחתו של פטרוס כדוגמה לגאולתם של חוטאים מסוימים, לאחר מכן על המהומה שנגרמה כתוצאה מכך, ולאחר מכן על התנהגותו השקטה של האיש שהוא מושא כל המהומה הזו. מה עלה בגורלו של פטרוס? ראשית, האירוע הבלתי סביר. פטרוס היה בכלא. זה היה דבר בלתי סביר ביותר שהוא יצא מבית הכלא של הורדוס, אבל זה דבר הרבה יותר בלתי סביר שחוטאים ישוחררו מבוכים של חטא. כי שער הברזל שנפתח אל העיר כדי להסתובב על צירו מרצונו היה נפלא, אבל עבור לב חוטא לתאב את חטאו זה מוזר בהרבה. מי יכול להימלט מאחיזת החטא? אין אדם סגור היטב יותר מאשר החוטא בבית הכלא של השחיתות המקורית. הוא לא רק סביבנו, אלא בתוכנו, מקיף את דרכנו, בין אם אנו שוכבים או קמים. חזקים יותר מחומות גרנית ומסורגי ברזל הם כוחות הרשע. הרשע חדר לנשמותינו. הוא הפך לחלק מאיתנו. לאן נעוף מפניה, או כיצד נמלט מכוחו? אבל הן כנפי השחר. הן אינן יכולות לאפשר לנו לברוח מעצמנו. הוא, דבר נפלא שהאתיופי משנה את אורו והנמר את כתמיו. ישנם אנשים שהרוע בולט בהם יותר מהרגיל. הם הפכו לאלימות למצפונם. הם קיבו ככל האפשר את האור הפנימי. הם התנגדו למנהגי החברה. הם החליטו לחטוא באקראי, והם עושים זאת. איזה נס הוא שכאלה ישוחררו מהעבדות שהם בוחרים בה להות כל כך. שאלו שרגליהם מקובעות במכתשי החטא, בצינוק הפנימי ביותר של החטא, ישוחררו לנצח. ובכל זאת, כמה פעמים זה קרה. יסודות הכלא התערערו, וכבלות האסירים שוחררו. קדושי האל, כולם, יכולים לברכו על ששחרר אותם מהחטא. המלכודת נשברה, והם נמלטו. אני, ורבים מהם, יכולים לשבח אותו על גאולתו מחטאים גדולים מאוד, חטאים שחורים, חטאי ברזל, חטאים שחדרו לנשמותיהם והחזיקו את רוחם שבויה. איש אינו יכול לשחרר אדם אחר מעוולה, ואף איש אינו יכול לפרוץ את דלתות בית הכלא שלו. אף שמשון אינו חזק מספיק לכך. אך יש אחד אדיר להושיע, שבא להכריז חירות לשבויי החטא, ופתיחת בית הכלא לאלה הכבולים בעוול. והוא הכריז זאת כך שרבים מאיתנו חופשיים כעת בחסדו. הוא, מי שרבים אחרים הכלואים כעת בבסטיליה הרוחנית. ישוחררו. אך מלבד היותו בכלא, פטרוס היה בחושך. כל המנורות קובו ללילה במקום כליאה אומלל. כזה הוא מצבו הרוחני של כל חוטא שלא הומר. הוא בחושך. הוא אינו מכיר את ישו, אינו תופס את מצבו שלו, ואינו מבין את מציאויות הנצח. באיזה גוון של חושך נמצא מי שמעולם לא שמע את הבשורה. אך אבוי, ישנם כאלה שמעו זאת לעתים קרובות, ובכל זאת עיניהם עצומות כך שאינם יכולים לראות את האור. והם נמצאים בחושך כמו אלה שמעולם לא האיר עליהם המנורה. האם לא נראה בלתי אפשרי להמיר את החסוכים הללו? החזקתם, כביכול, את השמש עצמה בשמיים מול עיניהם. בעוד שאתם היטפתם ישועה על ידי ישו, ובכל זאת הם כה עיוורים עד שאינם ראו דבר. האם העיניים העיוורות הללו יכולות לראות? האם אסירי חצות אלה יכולים להימלט מהכלא דרך מסדרונותיו הארוכים והמעברים המתפתלים? האם אלפי העיר הזו שמעולם לא מגיעים לבתי התפילה, האם ניתן להגיע עליהם? האם חסד האל יכול אי פעם לבוא עליהם?
כן, אנו מברכים את אלוהים שכמו שהמלאך נכנס לכלא פטרוס והביא איתו אור, כך הרוח יכולה להיכנס לכלא חטאו של האדם ולהביא איתו אור שממי. ואז הוא יראה ברגע את האמת כפי שהיא בישועה, אותה מעולם לא ידע קודם לכן. תהילה לאל, הוא יכול להוביל את התודעה העיוורת אל אור היום ולתת לה עיניים לראות ולב לאהוב את האמת האלוהית. אנו יכולים להעיד על כך, כי כך פעל אלוהים עלינו. ומדוע לא יפעל כך על אחרים? אך זהו פלא גדול, וכאשר הוא מתבצע, אין מהומה קטנה. במקרה של פטרוס, שלישית, היה סימן נוסף של חוסר תקווה. הוא היה בכלא. הוא היה בחושך. והוא ישן. כיצד ניתן להוציא אדם מהכלא שנרדם שנת ישרים? אם אינך יכול להיכנס ולהאיר אותו, מה תוכל לעשות למענו? נניח שהדלתות נפתחו והשלשלאות נקראו. אך אם הוא נשאר ישן, כיצד יוכל להימלט? אנו מגלים שהמלאך היכה את פטרוס בצד. אני מעז לומר שזו הייתה מכה קשה, אך היא הייתה מכה עדינה. כמה הייתי רוצה שרוח אלוהים הייתה מכה חוטא ישן בצד ברגע זה. לא הייתי מתנגד עד כמה חדה או חותכת תהיה המכה לעת עתה אם היא תגרום לו להזדעזע ולשאול איך אוכל להימלט מתא החטא הנורא הזה? אחי, כמה קשה לעורר מוחות מסוימים מאדישותם. האנשים האדישים ביותר בעולם הזה הם אלה ששגשגו בעסקים במשך זמן רב ללא הפסקה. הם צוברים כסף מהר ככל שהם יכולים לספור אותו, ואין להם זמן לחשוב על דברים נצחיים. מעמד קשוח נוסף מורכב מאלה שנהנו מבריאות טובה במשך זמן רב וכמעט ולא הכירו כאב או כאב. הם לא חושבים על הנצח. זוהי ברכה גדולה ליהנות מבריאות. אבל זוהי גם ברכה גדולה לסבול ממחלה, כי לעתים קרובות היא האמצעי להאיר את הלב הרדום. רבים חולמים שמכיוון שהדברים הולכים חלק איתם, הם בסדר, ובכל זאת הם בסכנה מיוחדת. רוח האל החי, היכה אותם בצד. ידעתי שהמכה הזו מגיעה לחלק מהאנשים מדרשה. לאחרים מהערה אישית של חבר. לאחרים על ידי מות בן לוויה או על ידי אובדן ילד יקר או על ידי צרה גדולה ומחסור. ובכן, אם נשמותיכם ניצלו, לא תצטערו בימים הבאים על צרות ההתעוררות שעזרו להביא אתכם אל המושיע. כן, האדישים ביותר התעוררו, ומדוע שלא יהיה כך שוב? הכנסייה התפללה עבור פטרוס, ותפילות אלו הביאו את המלאך להעירו. הווה נתפלל עבור בנים אדישים ובנות חסרות דאגה. הווה נתפלל עבור האוכלוסייה חסרת האל והמשיח סביבנו, ורוח האל עוד תעורר אותם ותגרום להם לצעוק בצעקה מרה, אדוני, הושיע אותנו או שנאבד. הייתה קושי נוסף במקרה של פטרוס. הוא היה בכלא, בחושך, ישן, וגם הוא היה כבול. כל יד הייתה קשורה לידו של חייל. כיצד יוכל להימלט? וכאן תמונה הקושי עם חוטאים מסוימים. הם אינם יכולים לעזוב את חבריהם הוותיקים. נניח שהצעיר העליז יציע לחשוב על אמונה. מדוע דווקא בלילה הזה ילעגו לו על כך? נניח שהוא משתדל ללכת בדרכי הקדושה. האם לא קשור לידו השמאלית בין לוויה טמאה? ייתכן שנוצר קשר טמא כלשהו. כיצד יתנתק ממנו? שיתחבר גבר לאישה רשע. או שאישה נכנעה פעם לברית טמאה. וכמה קשה לשחרר אותם. ובכל זאת, פטרוס יצא מהכלא. למרות שהיה כבול לשומריו. והמשיח יכול להושיע חוטא. למרות שהוא כבול ידיים ורגליים על ידי קשרו האינטימי עם חוטאים אחרים גרועים כמוהו. נראה בלתי אפשרי שהוא ישוחרר. אבל שום דבר אינו בלתי אפשרי עם אלוהים.
ייתכן שיש כאן כאלה שנאלצו לנתק קשרים ישנים רבים ולהיפטר מקשרים רעים רבים. אבל בחסד אלוהי זה נעשה. אנו נותנים לאלוהים את התהילה של זה ואיננו תוהים על המהומה שזה עורר. בנוסף לכל זה, פטרוס לא רק היה כבול, אלא גם נשמר על ידי חיילים שהוצבו מחוץ לכלא. ואוי, כמה חוטאים שאלוהים מתכוון לברך נשמרים באופן דומה. נראה כי לשטן יש רמז שאלוהים יושיע אותם יום אחד ולכן הוא צופה בהם מחשש שמה ימלטו מידיו. הוא שומר עליהם יומם ולילה. כאשר אנשים מקבלים מצפון רגיש או שמחשבותיהם מתעוררות מעט, השטן לא יבטח בהם שייכנסו לבית התפילה, או שאם הם אכן באים, הוא בא איתם ומסיח את תשומת ליבם במחשבות שווא או בפיתויים עזים. או שאם הם מסוגלים להקשיב לדרשה בתשומת לב, הוא יפגוש אותם בחוץ וינסה לגנוב את הזרע הטוב מליבם. הוא יתקוף את האדם בפיתויים פה ושם. הוא יתקוף אותו באמצעות כלי נבחר כלשהו ואז שוב באמצעות שליח אחר בעל אופי דומה, כך שאם בכל דרך שהוא יוכל למנוע ממנו להינצל. אבל כאשר מתכוון להושיע, הוא מקצר את העבודה עם השומרים, הכלא, החושך, השלשלאות, השטן וכל בעלי בריתו. אם מתכוון להושיע אותך, בן אדם, מי שלא תהיה, הוא יתגבר על אדונך הוותיק ועל שומריו. רצון הנצחי של בוודאי יגבר על רצונך ועל רצון השטן, על תאוות הבשר ועל החלטותיך. ואף על פי שייתכן כרתת ברית עם המוות וברית עם הגהנום, אם ירצה יבא הנצחי, הוא יכול לשבור את בריתך ולשחרר אותך ולהוביל אותך כשבוי על גלגלי מרכבת האש שלו, כי אם אלוהים שום דבר אינו בלתי אפשרי. שוב, פטרוס היה, בנוסף לכל זה, ערב המוות. זה היה לילו האחרון, הלילה שלפני הוצאתו להורג. זה דבר מתוק מאוד לחשוב על פטרוס ישן. זה מזכיר את הקדוש שאנו קוראים עליו בספר המרטירים של פוקס. כאשר אשת הסוהר הגיעה בבוקר לקרוא לו, הוא ישן שינה כה מתוקה עד שנאלצה לנער אותו כדי לעורר אותו. זה היה דבר מוזר להפריע לאדם ולומר, הגיע הזמן לקום ולהישרף. אבל הוא ישן במתיקות כאילו היה עליו להתחתן באותו בוקר במקום לפגוש מוות אכזרי. אלוהים יכול לתת לאמו את השלום הגדול ביותר בזמנים המטרידים ביותר. אז, פטרוס ישן. אבל זו לא הנקודה שאני רוצה להתעכב עליה. למחרת בבוקר הוא היה אמור למות, אבל אלוהים לא רצה שהוא ימות. אולי מישהו ששומע או קורא את המילים האלה מתייאש. כל כך מיואש שהוא מוכן להטיל על עצמו ידיים אלימות. או שאולי יש מישהו כל כך חולה שאם לא יופיע אליו בקרוב מאוד, זה יהיה מאוחר מדי. ברוך השם, הוא לעולם לא משאיר את בחיריו לאבד בחטא. הוא לעולם לא מקדים את זמנו, אבל הוא לעולם לא מפגר אחריו. הוא מגיע ברגע האחרון, וכאשר נראה כאילו חורבן נצחי יבלע את בחירתו, הוא מושיט את ידו ומשיג את מטרתו. מי ייתן והערה זו תהיה מסר מאלוהים למישהו. למרות שהלכת רחוק בחטא, ואתה קרוב לסופך, עדיין שיכול לעשות הכל ויכול. לבוא אליך ולהושיע אותך אפילו עכשיו, בשעה ה-11. ואז תהיה מהומה אכן. כך ציינו סדרה שלמה של חוסר סבירות. אבל שמתי לב שלעיתים קרובות דווקא האנשים הכי לא צפויים הם אלה שנושעים. רבים מהם חשבתי, אכן משיח לפניי. והתאכזבתי מהם. וישנם רבים אחרים שבאו לשמוע מתוך סקרנות והיו הכי פחות סבירים להתרשם, אך בכל זאת נפגשו בחסד ריבוני. האם זה לא מעודד אותך לומר, מדוע לא ייפגש איתי? נשמה יקרה, מדוע לא?
ויתרה מכך, הוא יתייחס אליך אם תקשיב לדבריו אלה. מי שמאמין בבן, יש לו חיי עולם. להאמין בישוע המשיח פירושו פשוט לבטוח בו. אם כן, בטח בו. כי אם אתה בוטח בנשמתך האשמה לחלוטין בישוע, הוא פגש אותך. אתה ניצלת עכשיו. לך ואל תחטא עוד. חטאיך, שהם רבים, נסלחו לך. זוהי ישועה בקצרה. כל מי שמשקיע את ביטחונו בישועה ניצל. אלוהים ייתן לך אמונה כזו. שנית, כתוצאה מהאירוע הגדול הזה, לא הייתה מהומה קטנה. מה עלה בגורלו של פטרוס? כאשר מושיע אדם לא צפוי, בוודאי תהיה מהומה סביבה. הטקסט אומר שהייתה מהומה לא קטנה בקרב החיילים. אז, בדרך כלל, המהומה סביב חוטא מתחילה בקרב חבריו הוותיקים. מה עלה בגורלו של פטר? חשבתי שהוא היה פוגש אותנו הערב במקום השתייה שלנו. מה עלה בגורלו של פטר? הלכנו יחד לתיאטרון. מה עלה בגורלו של פטר? התכוונו לבלות זמן עליז במרוצי הסוסים. מה עלה בגורלו של פטר? הסכמנו ללכת יחד לסלון הריקודים. גרשיים. אלה שהיו חבריו הוותיקים אומרים, לא האמנו שהוא אי פעם היה הופך לדת. הוא לעולם לא יהפוך לקדוש, נחזיר אותו. הוא הגיע לאותם מתודיסטים עצבניים, אבל נעשה את זה חם מדי בשבילו. נצחיק אותו ונילוג לו עד שהוא לא יוכל לסבול את זה. ואם זה לא יעבוד, נאיים עליו, נטיל ספק באמונתו ונציג בפניו פיתויים חדשים. גרשיים. אבל אם אלוהים שחרר אותו מחטא, הוא באמת חופשי. ולעולם לא תוביל אותו בחזרה לכלא שוב. כשתפגוש אותו, תמצא אותו אדם חדש, ותשמח לברוח ממנו. כי הוא יוכיח את עצמו כחזק מדי עבורך. לעתים קרובות, כאשר אדם מתגרה בתשובה יסודית, לא רק שהוא שמח לברוח מחבריו הוותיקים, אלא שחבריו הוותיקים שמחים להפליא להתרחק ממנו. הם לא אוהבים את התנהגותו. הוא אדם כל כך מוזר ממה שהיה קודם. הם אומרים, מה עלה בגורלו של פטרוס? דרכיו אינן שלנו. מה קרה לו? אם כלב היה הופך פתאום למלאך, הכלבים האחרים היו מבולבלים. כל הכלוב היה מתחיל לילל עליו. אבל אחרי החיילים הגיע הורדוס. הורדוס תהה, מה עלה בגורלו של פטרוס? האם לא שמתי 16 אנשים לשמור עליו? האם לא סיפקתי שלשלאות כבדות לרגליו? האם לא קבלתי אותו פרק כף יד לפרק כף יד לחייל? האם לא שמתי אותו בכלא הפנימי ביותר של הכלא? מה עלה בגורלו של פטרוס? גרשיים, הורדוס זעם מאוד. הוא שמח להרוג את יעקב, והוא התכוון להרוג את פטרוס. ולכן צעק בעצב רב, מה עלה בגורלו של פטרוס? איזה מראה יהיה לראות את השטן לאחר שאיבד חוטא נבחר? כשהוא שומע את האיש שפעם ידע להישבע מתחיל להתפלל. כשהוא רואה את הלב שפעם היה קשה כנוקשה מתחיל להימס. אני חושב שאני שומע אותו אומר לעצמו, מה עלה בגורלו של פטרוס? עוד אחד ממשרתיי נטש אותי. עוד אחד מחסידי הנבחר נכנע לאויבי. מה? האם ישו לקח עוד תלה מבין ליסטות האריה? האם לא ישאיר לי אף אחד? האם לא יהיו לי חיילים? האם אף אחד מהמשמר השחור שלי יישאר לי? האם אני אמורה להינטש לחלוטין? מה עלה בגורלו של פטרוס? זה דבר מפואר לגרום להיללה באזורי הגהנום ולגרום לשדים לנשוך את לשונם משום שחוטאים מסכנים שברו את שלשלאותיהם. גרשיים. התפללו שכמו שתפילות הכנסייה שחררו אז את פטרוס והכעיסו את הורדוס, כך גם תפילות הכנסייה כעת יוכלו לשחרר את החוטאים ולהבייש את השטן. אבל אסור לנו לשכוח את היהודים. הם היו צריכים לראות את פטרוס מת.
וכאשר גילו שהם יצטרכו לאכול את הפסח עם העשב המר של בריחתו של פטרוס מהכלא, הם החלו לומר זה לזה, מה עלה בגורלו של פטרוס. הם לא יכלו להבין את בריחתו. רבים בימים אלה דומים ליהודים. הם זרים. הם אינם מתרועעים עם חוטאים במעשיהם הגסים ביותר, אלא צופים. בכל פעם שהם שומעים על אדם שהתנצר, אם הוא באמת השתנה, הם אומרים, מה קרה לו? אנחנו לא מבינים אותו, גרשיים. הם מזלזלים בו כטיפש פנאטי. האמרה שלהם היא שאם אתה אוהב ללכת למקום פולחן, הכל טוב ויפה. ואם אתה אוהב שתהיה לך דת, הכל טוב ויפה. אבל אל תעשה מזה עניין. אל תסחף אחרי זה. שמור את זה לעצמך ותהיה בשקט לגבי זה. הם חושבים שפושר הוא מצב התודעה הטוב ביותר. בעוד שהמושיע אמר, כי פושר אתה ולא קר ולא חם, אני ארעק אותך מפי. כאשר אדם מתנצר באמת, במיוחד אם הוא היה חוטא ידוע לשמצה, אנשים דתיים חסרי דת אלה צועקים, מה עלה בגורלו של פטרוס? ייתן אלוהים שתהיה הרבה זעקה כזו בימים אלה. ובוודאי גם הייתה מהומה לא קטנה בקרב אמו של אלוהים. הייתה מהומה גדולה באותה התפילה כאשר רודה חזרה ואמרה, הנה פטרוס בשער. לעולם, לעולם. אבל אני מכירה את קולו. הוא היה כאן פעמים רבות. אני לא יכולה לטעות. אמר אחד, ייתכן שזו רוחו. זו לא יכולה להיות פטרוס עצמו. זה בלתי אפשרי. גרשיים. אז לפעמים, כאשר חוטא שהיה ידוע לשמצה בראותו התנצר, לאחר שהיה נושא לתפילות רבות, אמו של אלוהים יאמר, מה? האיש הזה התנצר, זה לא יכול להיות. כאשר פאולוס, שרדף את הכנסייה, התנצר, היה קשה מאוד לגרום לתלמידים להאמין בכך. הם שמעו מרבים על האיש הזה כיצד הוא הוציא להורג את הקדושים. בוודאי, הוא לא היה יכול להפוך לתלמידו של ישו. לא הייתה מהומה קטנה. מה עלה בגורלו של פאולוס באותם ימים? נוצרים בקושי יכלו לחשוב שהתנצרותו הייתה אמיתית. אני מתפלל שבזמנים אלה יגייר איזה מתנגד נורא מאוד לבשורתו, איזה אויב ידוע לשמצה של האמת. אני מתפלל שכמה מאותם פילוסופים גדולים של עידן מלומד זה, שתמיד מבהילים אותנו באבסורדים חדשים, ירגישו את כוחו של חסד האל הריבוני. איני יודע מדוע לא. הבה נתפלל על כך וזה יקרה. הבה נבקש מה, להושיע אפילו את אלה שמנופפים בלמידתם המטופשת אל מול החוכמה הנצחית. והם עוד יורידו לשבת בענווה לרגלי המושיע. ואז לא תהיה מהומה קטנה בכנסייה. מה עלה בגורלו של פרופסור זה וזה? הוא אדוני, למען כבודך, תן לזה לקרות. גמור. הנקודה האחרונה היא זו. התנהגותו השקטה של האיש שסביבו הייתה כל המהומה הזו. מה עלה בגורלו של פטרוס? הוא יצא מהכלא. איפה הוא היה? אני אגיד לכם. ראשית, הוא הלך לפגישת תפילה. זה סימן טוב מאוד שאדם באמת התעורר כשהוא הולך ללא הזמנה לפגישת תפילה. אני אוהב לראות זר מתגנב פנימה ויושב בפינה שבה מתאספים אנשי אלוהים לתחנונים. כל צבוע יכול לבוא להתפלל ביום ראשון, אבל לא כל צבוע יבוא לפגישה לתפילה. כל אחד יבוא להקשיב לדרשה, אבל לא כולם יתקרבו לאלוהים בתפילה. בוודאי שכאשר פגישת התפילה מגיעה, זוהי עדות טובה ומלאת תקווה. מה עלה בגורלו של פטרוס? הוא לא בארמון הג'ין. מה עלה בגורלו של פטרוס? הוא לא במרוצים. מה עלה בגורלו של פטרוס? הוא לא עם חבריו הוותיקים במגרש הכדורסל. לא, אבל הוא מתקרב לאלוהים במקום שבו מאמינים ענבים זועקים לשמיים לברכה.
היי, הדבר הבא היה שהוא הצטרף לנוצרים. אני לא אומר שפטרוס לא עשה זאת קודם לכן, אבל במקרה הזה הוא הלך למקום שבו היו הנוצרים וישב איתם. אז החוטא שאלוהים משחרר מחטא אף מיד לחברתו. ציפורים דומות מתקבצות יחד, ואלה הנושאים את נוצת היונה הלבנה האמיתית. ונשטפו בדם המשיח, עפים כענן, וחיונים לחלונותיהם. אינך אוהב את המשיח אם אינך אוהב את אמו. אם אתה אוהב את האדון שהושיע אותך, תאהב את האנשים שהאדון הושיע, ואתה, כמו פטרוס, תמצא את אחיך ותצטרף עליהם. ראה אם כן, אתה שעושה מהומה לגבי מה שקרה לגיור החדש. אמרנו לך איפה הוא נמצא. הוא הצטרף לכנסיית האל. הוא עומד להתאבל, והוא עוקב אחר המשיח דרך שמועה רעה ושמועה טובה. מה אתה אומר על זה? אספר לך עוד מה שקרה לפטרוס. הוא התחיל לספר את חוויותיו בפגישת כנסייה. פטרוס עשה זאת בקרוב מאוד. הוא קרא לו יד וסיפר להם כיצד הוציא אותו מהכלא. איזו תענוג לראות אדם שהיה זה עתה שחור בפה מחילול הקודש קם ומברך את על מה שעשה חסדו עבורו. הייתי חושב שזה מוזר, אומר אחד, אם זה אי פעם היה קורה לי. מאזיני היקר, לא הייתי חושב שזה מוזר, אלא צריך לברך את אלוהים על כך. אלוהים ייתן שזה יקרה ושאני אשמע על כך. אין חוויה בעולם מתוקה כמו זו של חוטא שהיה בשבי הרשע והוצא ביד רמה ובזרוע מושטת. חוטא נדיר שהתנצר בצורה יוצאת דופן מספר סיפור מעודד יותר מהרגיל בפגישות הכנסייה שלנו, ואנו שמחים על כך. זה מה שקרה לפטרוס. ולבסוף, לא עבר זמן רב עד שפטרוס הטיף את בשורת ישוע המשיח. והוא, אתם שתהיתם מה עלה בגורלם של כמה מחבריכם הרשעים, לא הופתע אם תשמעו אותם מספרים לאחרים מה אלוהים עשה למען נשמותיהם. הייתי רוצה לשמוע את הדרשה הראשונה של ג'ון ניוטון לאחר שהיה אבד. סוחר שחייו מלאים בכל מיני רשעות ואלוהים פגש אותו ברחמים. זו ודאי הייתה דרשה מתוקה, רטובה מדמעות. אני חייב לומר שלא היו מאזינים ישנוניים. הוא היה מדבר בצורה שתמיס את ליבם של אחרים כשלא נמס. הייתי רוצה לשמוע את ג'ון בניאן, מתחת לגדר חיה, מטיף את בשורת ישוע בזמן שהוא מספר מה אלוהים עשה עבור שיקור ואיך הוא רחץ אותו בדם היקר של ישוע והציל אותו. אלה שיודעים מהו חטא וממה המושיע הציל אותם יכולים לדבר כהדגמה של הרוח והכוח. פטרוס יכול היה לומר, הייתי בכלא, אבל זכיתי בחירותי וזו הייתה עבודת האל. הוא יכול היה לשאת עדות טובה למה שאלוהים עשה עבורו. אני מחזיק את הדגל האדום כדם כרגע. אני סמל גיוס ואני רוצה בשם האל לגייס חיילים חדשים תחת דגל הצלב. גרשיים. את מי תגייס? אומר אחד, מה חייב להיות אופיים? גרשיים. הם בטח אשמים. לא יהיה לי שום קשר עם הצדיקים. המושיע לא בא להושיע את אלה שאינם חוטאים. הוא בא להושיע חוטאים. הסתכלתי מהחלון שלי בחורף שעבר, כשירד גשם במשך מספר חודשים, כמעט ללא הרף, וראיתי אדם עם צינור גינה משקה צמחים. והסתכלתי עליו שוב ושוב, ועד לרגע זה איני יכול להבין למה הוא מתכוון. זה נראה לי דבר יוצא דופן שאדם ישקה גינה כשהגינה הושקטה בגשם במשך 100 ימים בערך, כמעט ללא הפסקה. עכשיו, אני לא הולך להשקות אתכם שכבר נוטפים בצדקנותכם העצמית. לא, מה אתם צריכים חסד? ישוע לא בא להושיע אתכם, אנשים טובים.
עליכם להגיע לגן עדן איך שאתם יכולים, בעצמכם. הוא בא לרחוץ את המטונפים ולרפא את החולים. והו, אתם המטונפים, לפניכם אני נושא את דגל הבשורה ואומר שוב, מי יתגייס תחתיה? אם תרצו, רב החובל הגדול של הישועה יסיר את אשמתכם וישליך את חטאיכם למעמקי הים ויהפוך אתכם ליצורים חדשים בכוח רוחו. ובכן, אומר אחד, אם אני מגויס ואהפוך ליצור חדש, מה אעשה? לא אגיד מה תעשו, אבל אם יושיע אתכם, תאהבו אותו כל כך ששום דבר לא יהיה קשה מדי או כבד מדי או קשה מדי עבורכם. לא תצטרכו להניע אם ברגע שתקבלו את ישועתו הגדולה. תהיו בעד לעשות יותר ממה שאתם יכולים, ותתפללו לחסד וכוח נוספים לנסות דברים גדולים עוד יותר למען שמו. אדם שנסלח לו הרבה, מה לא ינסה למען שירותו ותפארתו של זה שסלח לו? מי ייתן ואהיה בר מזל מספיק לגייס תחת דגל המושיע עבריין רשע כלשהו. זהו האיש לשירותו של ישו. זהו האיש שישמיע את שמו במתיקות רבה יותר מכל אחד אחר. זהו האיש שלא יפחד מאיש. זהו האיש שיכיר באמת את כוחה של בשורת המשיח להדגמה. הוא, למי שיביא אנשים כאלה בינינו. כי אנחנו צריכים אותם בימים אלה. אנשים שיצאו ישר ללא ספק, פחד או התלבטות, יתמודדו עם כל ביקורת, יתנגדו לכל הדעות, וכל אחד יאמר, חוטאים, ישו יכול להושיע אתכם, כי הוא הציל אותי. הייתי שיקור וגנב, אבל אלוהים סלח, טיהר ורחץ אותי, ואני יודע את כוח ישועתו. גרשיים. התפללו, חברי הכנסייה, שגם בקרב גברים וגם בקרב נשים, יהיו הרבה התנצרות כאלה, ושברחבי העיר לונדון הזו לא תהיה מהומה קטנה. מה עלה בגורלו של פיטר? ומי ייתן ומהומה זו תהיה לשבח ולתפארת אלוהים. אומן, גרשיים.